יואו, איזה יפה זה. תראה. אנחנו מחכים לגלים שישטפו לנו את האוטו. קיבלנו איזה... קיבלנו שתי סטירות ככה מהמים. יואו. מה אנרגיה. אוספק חזק. עד עושה. וואי, זה יופי. תראה בצד שם. גואס. מאמן. קיבלנו איזה... שיתוף. ככה, כן. וואו, זה יופי. עוד שיתוף קטן. יפה, מה שיהיה. חשוב לי. חשוב. גם קרוב. לא? קרוב די. זה נראה לי שעות, יואב. כן? למה? יש פה רכבים ששוטפים את ה... זה ממש מדליק. תראה בצד! יואו, זה גובה. יואו, זה מדהים. בואי ננסה לפתוח את זה. מפחיד קצת. בסוף יבוא עליי שפריץ לאיזשהו מקום לא ידוע. מדליק. טוב, מספיק. מאמן.